אוקיי, הנושא הבא שלנו יהיה מתח הסט וזרם הסט, וזרמי ממתח והסט. ונראה במה מדובר. אנחנו רואים את המגבר שרת הזה כפי שהוא מסורטט כאן. מסתבר שכשלא מכניסים לשני הדקים האלה שום מתח, בגלל שינויים ביצור של שני המגברים האלה, מסתבר שבין ההדק הזה להדק הזה יש הפרש מתחים זעיר, בגלל שהטרנזיסטורים של זה ושל זה אינם שווים, יש הפרש מתחים זעיר בין זה לבין זה. בכלל כשאנחנו לא מכניסים שום מתח, זה מגבר מעשי, ומגבר את ההפרש הזה, אנחנו, להפרש המתחים הזה אנחנו קוראים מתח הסט, מתח אופסט, סדר הגודל שלו, אנחנו מסמנים אותו דרך אגב בצורה כזאת, אפשר להגיד ככה, אקוויוולנטי, להגיד שכאן כאילו בכניסה הזאת אני מכניס אפס, ובעצם לייצג את מתח הממתח הזה כאן פלוס מינוס בצורה כזאת שאני מכניס אותו להדק החיובי. כלומר כאן אני מכניס אפס מתח ופה יש לי את מתח האופסט, מתח היסט, כאמור זה מתח DC, מתח ישר, שהוא בעצם ההפרש בין שתי הכניסות האלה, אני מייצג אותו בצורה כזו, ואז ברור שבמוצא יהיה לי ADM כפול V offset. מישהו העיר שגם יהיה פה V AC, פלוס ACM כפול V, כפול סכום המתחים, V offset חלקי 2, אבל היות ו-ACM הוא מאוד זעיר, אז אני מזניח אותו, אני משאיר כרגע רק את ADM כפול V offset, ואנחנו רואים שבעצם שכשאנחנו לא מכניסים למגבר שרת כלום, כבר יש לנו איזה מתח מסוים ביציאה שגורם לנו לשגיאה. מתח אופסט. אנחנו נראה יותר מאוחר איך אנחנו מודדים אותו ומטפלים בו, ואיך אנחנו מנטרלים אותו. אז זה מתח הסט, כאמור, נייצג אותו בצורה כזאת, ומתח השגיאה, הוא נותן לנו מתח שגיאה, שזה ADM כפול V אופסט. כלומר, באותו אופן קיים מה שנקרא, קיימים זרמי ממתח, זרמי ממתח הם מקורות זרם לא רצויים שנובעים מתהליך הייצור, ואנחנו מסמנים אותם בצורה כזאת. יש לנו IB פלוס, זה כאילו מקור זרם שזורם דרך נגד כזה, אם אנחנו מחברים פה נגד, כמובן חייב להיות מעגל סגור, אם פה זה מנותק, אז הזרם הזה לא זורם. יש לנו פה מקור זרם לא רצוי, שנובע מתהליכי הייצור, ויש לנו גם פה מקור זרם שאנחנו קוראים לו IB מינוס, שזורם בצורה כזאת. אנחנו רואים שהמקור זרם הזה מפתח בעצם בנקודה הזאת עם מתח של IB פלוס כפול R2, ובנקודה הזאת IB מינוס כפול R1. כמובן שברגע שיש פה מתפתח מתח כזה לא רצוי, כתוצאה ממקורות הזרם האלה לא רצויים, אזי מתפתח פה הפרש מתח בין שתי הכניסות האלה, שמשליך על מתח שגיאה מסוים שנוצר שוב במוצא. כלומר, זרמי האופסט, זרמי הממתח האלה, גורמים לנו לשגיאה נוספת. ראינו קודם שגיאה של מתח הסט, עכשיו אנחנו רואים שנוצרת גם שגיאה של זרם הסט. איך אנחנו ממזערים את זה? אז אנחנו אומרים שהמתח הזה שנוצר פה, הפרש המתחים האלה פה, V in off שווה ל-IB פלוס כפול R2, מינוס IB מינוס כפול R1. עכשיו, הגיוני היה שהזרמים האלה שווים, אבל הם לא שווים. היצרן נותן לנו בדרך כלל, בדפי הנתונים, הוא נותן לנו ממוצע כלשהו, תהליך טיפוסי של שני אלה, שזה הממוצע שלהם, ואנחנו בעצם לא יכולים לדעת מה בדיוק הזרמים האלה. אז עכשיו, איך אנחנו מנטרלים? אנחנו אומרים, אם האיבר הזה היה שווה לאיבר הזה, אם זה כפול זה שווה לזה כפול זה, אז לא הייתה לנו בעיה, כי פה היה מתח אפס. אבל אנחנו לא יודעים, אין לנו ודאות ש-IB פלוס שווה ל-IB מינוס. אז המעט שאנחנו יכולים לעשות למזער את השגיאה הזאת, היא לבחור ש-R2 שווה ל-R1. אוקיי? ואז אנחנו מקבלים
שווי אירו שווה ל-ADM, שוב, ADM, כפול I, המתח הזה שמתפתח פה, פחות המתח שמתפתח פה, שזה IB פלוס R2 מינוס IB מינוס R1. אז אנחנו רואים שיש לנו פה בעצם שגיאה נוספת, יש לנו, אז נסכם, יש לנו שגיאה של מתח אופסט, ויש לנו שגיאה של זרם אופסט. אנחנו תמיד נשתדל לבחור ש-R2 שווה ל-R1 כדי למזער את השגיאה. ההפרש הזה בין שני הזרמים האלה הוא נקרא זרם אסט, IB offset. היצרן נותן גם את הערך הזה, וכמובן שהערך הזה הוא ההפרש שביניהם והוא יותר קטן. אז עכשיו אני רוצה לסכם את כל השגיאות שראינו. בואו נסכם איזה שגיאות ראינו עד כה. אז אנחנו אומרים V out שווה ל-ADM כפול V2 מינוס V1. בעצם זה הדבר היחיד שאני רוצה. כל מה שקורה הלאה ימינה זה שגיאות, ונראה איזה שגיאות ראינו. ראינו שגיאת האי-סימטריה, כתוצאה מכך ש-A פלוס שונה מ-A מינוס, שגיאת ה-CMR, שגיאת האי-סימטריה, אנחנו פיתחנו שגיאה שנקראת ACM כפול V2 פלוס V1 חלקי 2. שגיאה נוספת היא שגיאת מתח ה-SET, V-out, error, voltage, ראינו, וראינו שיש לנו שגיאת זרם אסט, V-out, חלקי V-out של הזרם. אז יש לנו שלוש שגיאות, ועכשיו אנחנו, גם במעבדה וגם בסימולציות, אנחנו נראה איך אנחנו נמדוד את כל אחת מהשגיאות האלה. אנחנו נראה שבדרך כלל לשתי השגיאות האלה אנחנו נתייחס כיחידה אחת ונגיד שזה שגיאה של אופסט. אבל בואו נראה מה אנחנו נעשה במעבדה ומה נעשה בסימולציה, בתרגיל הבית בסימולציה, שיהיה לכם, איך אנחנו נמדוד כל אחת מהשגיאות האלה. אז אנחנו אומרים, בואו נציב V1 שווה V2 שווה 0. נציב, ניקח את המגבר שרת ונציב שכל אחד מהמתחים הוא 0, ששני המתחים בכניסה הם 0. מה קורה? זה מתאפס, זה מתאפס. מה נשאר לי? שגיאת האופסטים. סכומם. אוקיי? אני אף פעם לא יכול להבדיל בין זה לזה, אני לא יכול לספר הפרדה, אבל אני מתייחס לזה כיחידה אחת, שאני יודע שזה פונקציה של מתח האופסט, שגיאת מתח האופסט וזרם האופסט. אז V-out שווה, אז אנחנו אומרים, אם אנחנו מציבים את זה, אז יש לי V-out שווה לשני האיברים האלה, אני מודד את זה, אתם תקבלו גם בסימולציה, אתם תמדדו את זה, זה המתח של זה שגיאת האופסט. ברגע שקיבלנו את שגיאת האופסט, ניקח כרגע מקרה ב', זה המדידות ששוב תעשו בסימולציות, ניקח ש-V1 שווה V2 שווה K, K זה ערך כלשהו, 5 וולט, 3 וולט, ונציב את זה שוב למשוואה. V out שווה, תשימו לב, אם V2 שווה ל-V1, העיבר הזה מתאפס, וכאן יש לנו שני K חלקי 2, אז זה K, ואז אני מקבל V out שווה ACM כפול שני K חלקי 2, פלוס שגיאת האופסט. את שגיאת האופסט אני כבר יודע. את המתח הזה עכשיו אני יכול למדוד. מכאן אני מקבל ש-ACM חלקי 2, ACM כפול K, שווה לזה פחות זה, חלקי K. אז ככה אני מודד גם את ACM. כאמור, זה מה שאתם תעשו במעבדה. עכשיו נבחר מקרה שלישי, V1 שווה מינוס K, V2 שווה K. כלומר, מתחים שווים, אבל בגודל, הפוכים בסימן. ומה אנחנו מקבלים פה? אנחנו מקבלים פה, אם אנחנו מציבים את זה שוב למשוואה הזאת, אנחנו מקבלים שזה מתאפס, כי זה... זה 0, מתחים שווים בסימן שונה, וזה, יש לנו 2K. וזה כמובן נשאר לנו. אז מה יש לנו? V-out שווה ADM כפול 2K ועוד 0. הראיתי לפני רגע למה. ועוד שגיאת האופסט. ואז אנחנו מקבלים ADM שווה V-out מינוס V-error חלקי 2K. כלומר, אנחנו יכולים למדוד פה במעבדה וגם בסימולציה כל אחד מהאיברים האלה, זה בנוסף לחישוב. כלומר, אנחנו צריכים להבדיל בין שלושה דברים. אנחנו צריכים להבדיל בין חישוב על הנייר, שמניח בעצם שער אחד, שכל הנגדים הם עם
דיוק 100%, אנחנו צריכים להבדיל בין תוצאות סימולציה, אנחנו צריכים להבדיל בין תוצאות במעבדה. אנחנו נראה שהתוצאות בסימולציה יהיו קצת שונות מהתוצאות של החישוב, והתוצאות במעבדה יהיו הרבה יותר גרועות, כפי שאתם תראו במעבדה, משום שכשאני אציב, למשל, V1, V2 שווה 0, אני אראה שזה לא בדיוק, אני לא יכול להציב את הספקים, בגלל שהאדמות של כל הספקים שם, שאנחנו משתמשים בהם, הם לא זהות, אנחנו מקבלים הפרשי אדמות, וגם כשהמכוון, כשהספק הזה מראה לי 0 וולט, זה לא אומר שהוא באמת מראה 0 וולט, ולכן במעבדה אנחנו מקבל תוצאות הרבה יותר גרועות מאשר בסימולציה, כי המעגלים שלנו הם לא בדיוק מדויקים, הספקים לא מדויקים, האדמות שלנו לא טובות. אתה לא יכול לקבל 0 על ידי קיצור לאדמה של השני? לא, אני ניסיתי גם את זה, ניסינו גם את זה, כשאני מקצר את זה לאדמה, אז יש אדמות שונות. אנחנו מדברים פה על מילי וולטים, אנחנו מדברים פה על הגברים ענקיים, ואז הסתבר שכשקיצרנו, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו לוקחים את הבמק, כשיש 0 וולט, אנחנו קצרים לאדמה, אבל מסתבר שבגלל הקבים הארוכים שאנחנו עובדים איתם, מהספק, אנחנו עובדים מקבים ארוכים, מכל ספק אנחנו עובדים מקבים ארוכים, אז יש לנו הפרשי אדמות, יש לנו הפרשי מתחים, וגם כשהספק מראה 0 וולט, זה לא אומר שהוא באמת 0 וולט. ואז כמובן שאם היינו בתנאי מעבדה אידיאלית, שהיינו לוקחים קווים קצרים, והיינו שומרים על משטר אדמות טוב, ועוד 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 ומקפידים, היינו מקבלים תוצאות יותר טובות. אבל במעבדה שלנו, בתנאים שלנו, כשיש לנו קבלים ארוכים מאוד, מהספק עד המעגל, אנחנו מקבלים תוצאות יותר גרועות מהסימולציה. השפעת מתחי הסט. מה זה מתח הסט? יש לי פה VI, ובעצם אני יכול לבוא ולהגיד שיש לי V-Offset גם פה. אז יש לי פה סופרפוזיציה של שני מקורות. יש לי VI, שאני מכניס מפה, אז למה שווה V-Out? V-Out שווה ל-VI, כפול, מה זה סופרפוזיציה? אני מניח פעם שזה 0 ופעם שזה 0. אז נניח שזה 0, אז VI כפול R2 חלקי R1, מינוס R2 חלקי R1 VI, ועוד ההגבר הזה, איך זה מוגבר? אני מניח שפה זה 0, V-Offset כפול 1 ועוד R2 חלקי R1, V-Offset. עכשיו, אם אני לוקח VI שווה 0, אם אני אציב VI שווה 0, אז אני אקבל ש-V-Out שווה 1 ועוד R2 חלקי R1, V-Offset. זה מתח השגיאה. אנחנו רואים במעגל מעשי כזה, מתח השגיאה שמתפתח כתוצאה מ-Offset זה זה. עכשיו, אני רוצה להזכיר, לא הזכרתי קודם, סדר גודל של V-Offset, סדר גודל אופייני במגברי השרת שאנחנו עובדים, זה 1 מיליוולט. 1 מיליוולט. זאת אומרת, שאם יש לנו פה הגבר של 100, אז בעצם אנחנו מקבלים פה 100 מיליוולט. אוקיי? זה רמה, עכשיו, אז זה באשר לזה. ואנחנו שואלים את עצמנו, איך אנחנו ננטרל את מתח האופסט? אז איך אפשר לנטרל את מתח האופסט? אנחנו אומרים, ניתן מתח, ניקח פוטנציומטר כזה, וניתן פה מתח נגדי למתח האופסט, ככה שסכומם יהיה אפס. אז איך עושים את זה? לוקחים פוטנציומטר, וקובעים פה, משנים את הפוטנציומטר, מכניסים פה מתח אפס, משנים את הפוטנציומטר עד שאנחנו מקבלים במוצא מתח אפס. ואז אנחנו יודעים שאנחנו ניטרלנו את מתח האופסט. אז זה במעגלים שאין בהם הסדר מראש לקיזוז מתח האופסט. אנחנו נראה שיש לנו מגברי שרת, אנחנו נראה את זה גם במעבדה, מגברי שרת שהיצרן כבר סיפק לנו שני הדקים, שאנחנו רק צריכים לחבר פה פוטנציומטר, יש לנו שלושה הדקים כאלה שמיועדים לקיזוז מתח האופסט, ואז אנחנו משתמשים בהם בצורה הרבה יותר קלה מאשר חיבור מעגל כזה. איך אנחנו מודדים את מתח האופסט? תסתכלו על המעגל הזה. המעגל הזה בעצם אין לו כניסה. זה תהיה לכם תרגיל במעבדה. בפגישה מספר 2 או מספר 3, אתם תידרשו למדוד את מתח האופסט. והרבה סטודנטים כשרואים את המעגל הזה, מגיבים, אבל אין פה שום עוד כניסה.
נכון, אין פה שום עוד כניסה, בגלל זה אנחנו יכולים לראות את מתח האופסט. כי מה קורה? מתח האופסט, זה כמו שאמרנו, זה כאילו מקור מתח שמחובר פה, אנחנו מחברים את זה פה לאדמה, אבל בעצם יש לנו פה בטור מתח אופסט שמחובר להנה. עכשיו, מתח האופסט הזה כבר מצאנו, שהוא אחד ועוד זה חלקי זה. עכשיו, איך אנחנו מודדים מתח אופסט? אני ראיתי סטודנטים במעבדה שלוקחים אבומטר, מד מתח, ומנסים למדוד מתח האופסט בין ההדק הזה לזה. אין להם סיכוי, משום שהמתח הזה פה הוא אחד מיליבולט. האמצעי המדידה שלנו לא יכולים למדוד מתח כזה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עוקפים את הבעיה. אנחנו אומרים, אנחנו לוקחים את מתח האופסט, אנחנו יודעים שהוא 1 מיליבולט, בואו נגביר אותו, אין לנו פה כניסה, יש לנו פה רק מתח אופסט שהוא מחובר פה בטור, נגביר אותו פי אלף. איך נגביר אותו פי אלף? הנה יש לנו פה נגד של 100K, נגד של 100 אום, המנה היא אלף, אנחנו מגבירים אותו פי אלף. ואז אנחנו נראה במעגל כזה, פתאום אנחנו נקבל פה שווי אאוט שווה 1 וולט. והרבה סטודנטים שחיברו את המעגל הזה ולא התכוננו לזה, לא הבינו מאיפה יש להם פה, כשאין שום כניסה, לא הבינו מאיפה יש להם פה 1 וולט. אז ה-1 וולט נובע מכך שאת המתח מילי אופסט הזה, את המתח אופסט הזה, הגבלנו בפי אלף. אז אם היה פה 1 מילי וולט, 1 כפול אלף זה אלף. אלף מילי וולט זה 1 וולט. ואז כדי למדוד את מתח האופסט, אנחנו לוקחים את ה-1 וולט, מחלקים בהגבר ויודעים מה מתח האופסט. ומשווים למה שהיצרן נתן. אז זה מעגל שאתם תקבלו במעבדה ותמדדו אותו, ואני מקווה שאז כשתגיעו למעבדה תבינו אותו. אז הנה אני אומר, V out שווה 1 כפול R2 כפול 1 כפול offset, מציבים את הערכים, ואתם רואים שמוצאים שזה 1001 V offset. אז ברור ש-V offset שווה ל-1 וולט שמדדנו פה, 1.5 או 1.6, מה שאנחנו מודדים פה, חלקי ההגבר. מה קורה בזרם האופסט? אנחנו רואים פה שני מקורות. הנה, יש לנו מקור אחד, מקור אחד זורם להנה, מקור אחד זורם להנה. V out שווה ל-RF, כאן אנחנו אומרים, RF כפול IB מינוס. הנה, יש לנו IB פה. במקרה הזה V out שווה למפל המתח שנופל פה כתוצאה מ-IB. פה אנחנו נכנסנו מתח 0. המתח הזה פה זה IB כפול R. בקיצור, V out יש לנו מינוס R כפול IB פלוס, פלוס RF כפול IB מינוס, אנחנו רואים שהם מתחסרים. והיות ו-IB ו-I מינוס כמעט זהים, אם אנחנו נבחר שזה שווה לזה, אז אנחנו מצמצמים את זה. אני רוצה רגע לחזור למעגל הזה, שפה מדדנו את מתח האופסט. כאן יש לנו גם זרם אופסט, בעצם יש לנו גם השפעה של זרם אופסט. כי זרם האופסט, זרם האופסט שזורם מפה, הוא רואה את הנגד הזה במקביל עם הנגד הזה. אבל הנגד הזה הוא רק 100 אום. הנגד הזה הוא 100 אום, לכן ההשפעה של מתח האופסט, של זרם האופסט במעגל כזה, היא אפסית. עיקר מתח השגיאה נובע ממתח האופסט ולא מזרם האופסט. בואו נראה מה אנחנו עושים היום במעבדה. היום אנחנו נראה במעבדה, הנה זה המגבר שיש לנו. ואנחנו נניח, נבחר מגבר, נרצה לממש מגבר שאחד, שהגבר שלו אחד, זאת אומרת זה חלקי זה, זה שווה R1 שווה ל-R2. ואז נשאל את השאלה, איך אנחנו בוחרים את הנגדים? האם נבחר פה 100 אום? האם נבחר פה 5 מגה אום? הרי זה שווה לזה. אנחנו יכולים לבחור 5 מגה, 5 מגה, 100 אום, 100 אום, 220 אום, 220 אום, או 10K, 10K. אז איך נבחר את הנגדים האלה? אז מה אנחנו אומרים? אנחנו מדברים פה על התרומה, היות והמגבר פה 1, אז התרומה של מתח האופסט היא אפסית, זה 1 מילי וולט כפול הגבר של 1. אז זה זניח. אז מי שיכול לגרום פה את השגיאה הגדולה זה דווקא זרם האופסט. אז בואו נראה מה זרם האופסט רואה. זרם האופסט שהוא זרם פה, הוא רואה את R1 במקביל ל-R2. ואז נשאל את השאלה, אוקיי, אז אם הוא רואה, אז השגיאה היא IB כפול R1 במקביל ל-R2. אז לפי זה ההיגיון אומר, בואו נבחר את R1 ו-R2 כמה שיותר קטנים.
למשל 220 אום, זה יש לכם בניסוי היום. אבל אם נבחר אותה 220 אום, היציאה פה, היא מזינה את הנגדים האלה, והיא לא מסוגלת לספק את הזרם הנדרש. לכן אסור לנו לספק פה זרם קטן מדי, לשים פה נגדים קטנים מדי, כי המוצא של המגבר שרת לא יכול לספק את הזרם שצריך לזרום פה. בואו ניקח, אם כך, בואו נראה מה קורה אם אנחנו שמים פה 5 מגה. אם אנחנו נשים פה 5 מגה ונכניס פה מתח, אנחנו נראה שהשגיאה IB כפול 5, 10 מגה במקביל ל-10 מגה זה 5 מגה, אנחנו נראה שיתווסף לנו מתח אופסט, זרם אופסט, שגיאה של זרם אופסט מאוד גדולה. כי IB כפול נגד מאוד גדול, זה זרם יחסית גדול, ובאמת אתם תראו במעבדה, כן, מתח יותר גדול, אתם תראו במעבדה מין תופעה כזאת. עבור 10 מגה, נגדים של 10 מגה, עבור נגדים של 10 מגה, אתם תראו כאן שיש לנו V offset, שגיאת מתח, זרם offset, המתח שנופע מזה, ועליו רוחף פה. ואתם תראו שפה זה בערך 600 מיליוולט. זאת אומרת, במקום שהמתח הזה ירקף פה על אפס, הוא רוכב על רמת DC של 600 מיליוולט, שזה שגיאה. ה-600 מיליוולט זה שגיאה. ואז אמרנו, קטן מדי לא טוב, כי זה מעמיס את המקור. גדול מדי זה לא טוב, כי הוא זורם לאופסט גדול מאוד. ולכן, אנחנו נבחר פה 10K, כשאנחנו נבחר 10K, אנחנו נראה שאנחנו מקבלים מגבר אחד, ואנחנו נראה שמתח השגיאה הזה, אופסט שסימנתי אותו פה, הוא יהיה בערך 60 מיליוולט. מתח השגיאה הזה פה, הוא יהיה בערך 60 מיליוולט, ולכן אנחנו נבחר בדרך כלל נגדים כאלה שהם לא גדולים מדי ולא קטנים מדי. עכשיו, כדי לקזז את זרם האופסט, שימו לב כאן, זה מחובר לאדמה. הדבר הזה לא טוב, כי הוא יוצר הפרש בין זה לזה. מה אנחנו צריכים, כדי למזער את השפעה של זרם האופסט, מה אנחנו צריכים לעשות פה? לחבר פה נגד, כך שהוא יהיה שווה לזה במקביל לזה. ואז זה באמת מה שאתם תעשו, אתם תראו שתשימו פה 10 מגה ו-10 מגה, זה 10 מגה במקביל ל-10 מגה זה 5 מגה, אתם תראו שכשנוסיף פה נגד של 5 מגה, אז הזרם הזה, השגיאה הזאת של האופסט, שהייתה פה 600 מיליוולט, תרד בצורה דרסטית, לסביבות 10 מיליוולט או 20 מיליוולט. זאת אומרת, תמיד אנחנו נדאג שכדי לקזז את זרם האופסט, שהנגד שרואים מפה יהיה שווה לנגד שרואים מפה, מהיציאה הזאת, מהכניסה הזאת, כך. אוקיי? אז זה מה שאתם תעשו היום במעבדה, אתם תבנו את המעגל הזה עם 10, עם 220 אום, עם 10K ועם 5, ועם 10 מגה. ותראו את כל מה שאני אמרתי שזה עובד. אז אוקיי, בואו עכשיו ננתח מעגלים בסיסיים של מגבר שרת. אנחנו למעשה בצורה כזו או אחרת נתתי את זה בצורה קודם לכן, אבל עכשיו אני אעשה את זה קצת יותר, אני אפרט קצת יותר, ונתחיל מעגלים בסיסיים עם מגבר שרת, יש לנו מה שנקרא מגבר הופך מופע. מה זה מגבר הופך מופע? שימו לב, זה הכניסה, יש לנו תמיד, תשימו לב שיש לנו משוף שלילי, זה מחובר להנה, והיות ו-V-in נכנס לכניסה השלילית, זה מגבר הופך, זה מגבר הופך, משום שהזרם שזורם להנה, הזרם, שימו לב, אמרנו שזה מגבר שלילי, ננתח רגע, נראה מה ההגבר שלו. באופן כללי, זה מתח הכניסה, ומתח היציאה הוא באנטיפאזה. בפאזה הפוכה מוגבר, ועכשיו אני רוצה לחשב את ההגבר שלו בצורה כזו. אני אומר, היות וזה משוף שלילי, אז המתח פה שואף לאפס. אם המתח פה שואף לאפס, ופה זה אדמה, אז גם פה יש לנו פוטנציאל אפס. שימו לב, פה יש לנו פוטנציאל אפס, אבל זה לא אדמה. לכן הנקודה הזאת נקראת אדמה וירטואלית. אדמה מדומה בעברית,
כי אין קשר פיזי, אין קשר עומי בין זה לזה, אבל לזה יש אותו פוטנציאל. לכן הנקודה הזאת נקראת אדמה וירטואלית. עכשיו, איך ההיפוך מופע מתבצע? אז לכן, הזרם שזורם פה, מה קורה? איך היפוך המופע וההגבר מתבצע? אז אם זה 0 וולט, אם פה יש לי 0 וולט, אז אם פה זה 0 וולט הפוטנציאל, אז הזרם שזורם מפה הוא VI מינוס 0 חלקי R1. VI מינוס 0 חלקי R1. הזרם הזה מגיע לצומת, להנה הוא לא יכול להיכנס, כי האימפדנס אינסופי, אז מה הוא עושה? הוא זורם להנה. אז אם הוא זורם להנה, אז הזרם הזה, כלומר סכום הזרמים בצומת הזו, הוא שווה ל-0, אז VI מינוס 0 חלקי R1, ועוד VOUT מינוס 0 חלקי R2 שווה 0, מכאן אני מוצא ש-A closed loop שווה VOUT חלקי VIN, שווה מינוס R2 חלקי R1. שימו לב למינוס. יש פה היפוך מופע, למה יש פה היפוך מופע? הנקודה הזאת היא באפס פוטנציאל. הזרם שאני זורם נניח בחלק החיובי, הזרם זורם להנה, לאפס. אוקיי? הוא זורם לאפס וממשיך להנה. אז פה הוא מפתח פוטנציאל פלוס, מינוס. אז V-out הוא שלילי ביחס לאדמה, לאפס. V-in הוא חיובי ביחס לאפס. מכאן יש לנו את היפוך המופע. אז זה נוסחת ההגבר. זה הקונפיגורציה של היפוך מופע, יש לנו A closed loop שווה מינוס R2 חלקי R1. בואו נראה מגבר לא הופך מופע, מגבר לא הופך מופע, שימו לב ששניהם באותו מופע, זה האינפוט, זה האוטפוט, הם שניהם באותו מופע, איך אני יודע? זה הקונפיגורציה, יש לנו פה נגד, שימו לב שיש פה משוב שלילי שוב, אני מכניס את V-in, ברגע שאני מכניס את V-in לכניסה החיובית, אז אין היפוך מופע. מה קורה כאן? אז שוב, היות ויש משוב שלילי, המתח פה שואף לאפס. אם המתח פה שואף לאפס ואני מאלץ פה V-in, אז גם פה יש לי V-in. ואז, אם יש לי פה V-in, הזרם הזה הוא V-in חלקי R1, אבל הוא שווה בעצם גם לזרם הזה, שזה V-out מינוס V-in חלקי R2. מהצבת המשוואות האלה, אני מקבל ש-A closed loop שווה 1 פלוס R2 חלקי R1. שימו לב שאת ההגבר של המגבר הזה כבר חישבנו קודם לכן בעזרת 1 חלקי בטא. עכשיו אנחנו חשבים את זה אחרת. ואנחנו שווים למגבר ההפרש הזה, שתיארתי אותו בשיטת הסופרפוזיציה. תיארתי אותו בשיטת הסופרפוזיציה, את הפתרון בשיטת הסופרפוזיציה, שהוא עדיף לטעמי, כי שם אנחנו מקבלים ישר את A פלוס ואת A מינוס, ויכולים ישר לחשב את CMRR ואת השגיאה, אבל אני אראה לכם עוד שיטת חישוב מקובלת. שוב, יש לנו פה משוב שלילי. אם יש לנו משוב שלילי, אנחנו יודעים שהמתח הזה שווה למתח הזה. אז בואו נראה מי מאלץ פה. כאן V-in 2, יש לו רשת ניחות כזאת, רשת נגדים כזאת. אז ברור שהמתח פה הוא V פלוס שווה V-in 2 כפול R4 חלקי R1. ברור. שהמתח הזה פה הוא זה חלקי סכומם כפול זה. אבל אם המתח הזה שווה פה למתח הזה, זאת אומרת שהמתח הזה גם שווה פה. אז אם אני יודע את המתח פה שהוא זה, אז אני אומר שהזרם הזה, שזה V-in 2 מינוס המתח פה, שווה לזרם הזה, שזה זה פחות זה. אני מציב את המשוואות האלה, לא נעבור עליהן בפרוטרוט פה, אני מציב, ואז אני מקבל ש-V-out שווה ל... לכל הביטוי הזה. עכשיו, אם אני אבחר פה R1 שווה R2, R3 שווה R4, אני אקבל ש-V-out שווה R3 חלקי R2 כפול V-in 2 מינוס V-1. ראינו פתרון של המגבר ההפרש הזה בשני אופנים. אופן אחד זה הסופרפוזיציה, כמו שאמרתי, הוא עדיף לטעמי, ואופן שני, ניתוח בהתבסס שההפרש המתחים פה הוא אפס. בואו נראה יישום. יישום של מגברי שרת לפתרון בעיה מסוימת. יש לי בעיה כזו. יש לי פה מקור מתח, ואנחנו יודעים שכל מקור מתח, נניח אפילו לצורך העניין שזה מקור המתח במעבדה, אנחנו יודעים שמקור המתח במעבדה יש לו התנגדות פנימית של 50 אום. נניח שאנחנו רוצים לחבר אותו לנגד של 10 אום. מה יקרה פה? רוב המתח הזה ייפול על ההתנגדות הפנימית. רוב המתח ייפול על ההתנגדות הפנימית.
וזה בעיה שקיימת במעגלים אלקטרוניים. שמקור מתח מסוים יש לו התנגדות פנימית, שהוא מזין עומס, רוב המתח נופל על הדבר הזה. אז איך נתגבר על זה? אז מי שבא בעזרתנו פה זה מגבר שרת. הפתרון לבעיה שאני הצגתי פה זה מגבר שרת. מגבר כזה שזה מגבר יחידה. שימו לב, בואו נסתכל על המגבר הזה. קודם כל, נראה מה קורה כאן. קודם כל יש משוב שלילי. אם יש משוב שלילי, מה מקדם המשוב? מקדם המשוב הוא אחד, כי אני מחזיר את כל מתח המוצא לכניסה, ואז מקדם המשוב הוא אחד, וההגבר בחוק סגור הוא אחד חלקי בטא שווה אחד. כלומר, זה מגבר יחידה. אנחנו קוראים לזה מגבר יחידה. נשאלת השאלה לשם מה אנחנו צריך מגבר יחידה, בשביל מה אני צריך התקן שמכפיל מתח כדי לקבל את המתח עצמו. אז אנחנו נראה פה איך ההתקן הזה פותר לנו את הבעיה שהצגתי פה. מה קורה כאן? לוקח את המגבר הזה, אני שם פה את V-in עם RP, והיות באימפדנס הכניסה פה אינסופי, אז אין זרם, אם אין זרם אז V-in מופיע גם פה, היות וזה משוב שלילי, ההפרש פה הוא 0, אז גם פה יש לנו V-in, V-in מגיע למוצא ומזין את RL בשלמותו, ולא בחלקו כמו שהיה במקרה הזה. איך נקרא המעגל הזה? אכן זה נקרא מגבר יחידה, אבל הוא גם משמש לנו כחוצץ מלשון מחיצה. כי הוא חוצץ, הוא חיץ בין המעגל הזה בכניסה לבין המעגל הזה. אז זה השימוש של מגבר שרת, מגבר יחידה. רוחב סרט של מגברים. עוד פרמטר של רוחב סרט של מגברים, של מגברים, זה משהו שנקרא רוחב סרט. יש לנו פה עקום שמתאר את ההגבר כפונקציה של התדר. עקום הענות, זה נקרא עקום הענות של המגבר, כלומר, באיזה תדרים המגבר מגביר. לא ברור לנו, אנחנו כמובן היינו רוצים שכל המגברים שלנו יהיו בעלי רוחב סרט אינסופי, אבל זה לא קיים. יש לכל מגבר רוחב סרט סופי, ואנחנו רוצים לנתח את הנושא הזה, מה זה נקרא רוחב סרט. כמובן, שאם היו מגברים כאלה, אם היו מגברים שהם פונקציית מדרגה כזאת, שפה זה, שזה לא שיפוע כזה, לא שיפוע כזה, אלא פונקציית מדרגה, זה היה ברור איפה רוחב הסרט. כן, אם היה לנו מגברים כאלה, מגבר כזה, שזה המתח היציאה או מתח, זה התדר, ואנחנו היינו יודעים שזה פה, ככה, ככה, זה התחום שהוא מגביר, F1, F2, אז היינו אומרים שרוחב הסרט הוא F2 מינוס F1. אבל זה לא קיים. ההתרוממות היא משהו כזה. אז נניח מגבר, שיש לנו מגבר כזה, שזה מתח היציאה, או ההגבר שלו. ואז נשאלת השאלה, איך אני מגדיר פה רוחב סרט? איך אני מגדיר רוחב סרט? כאן, כמו שאמרנו, כאן זה מאוד ברור, כאן זה לא לגמרי ברור. אז בואו נסתכל, אני אומר, מה, איך, אם זה מתח, אם זה המתח, איך נראה עקום ההספק? מה זה עקום ההספק? אני מעלה כל נקודה של המתח בריבוע, אני מקבל עקום כזה. ואז אנחנו מגדירים, לפי החלטה בינלאומית, אנחנו מגדירים רוחב סרט, אנחנו מקבלים מין עקום כזה, ואנחנו אומרים שזה הפי מקסימום, ההספק המקסימלי, ואנחנו אומרים רוחב סרט הוא כל התדרים שבהם ההספק גדול או שווה ממחצית ההספק המקסימלי. כלומר, אנחנו מותחים פה קו דמיוני של פי מקסימום חלקי 2, ואנחנו אומרים שכל התדרים שמספקים לנו הספק גדול מפי מקסימום חלקי 2, זה רוחב הסרט, במקרה הזה זה זה. הנה, F1, F2. ואז אני שואל את עצמי, אוקיי, אני מסתכל על עקום המתח, ואני אומר, אז איך זה משליך? לגבי ההספק, אנחנו יודעים שזה חצי מחצית ההספק. איך אנחנו משליכים? לגבי המתח. מה קורה לגבי המתח? מה זה הנקודות האלה? תכף אנחנו נראה שהנקודות האלה, זה V מקסימום חלקי שורש 2, אם זה V מקסימום, זה V מקסימום, איפה שההסבר יורד ל-V מקסימום, חלקי שורש 2. פה זה P מקסימום חלקי 2. ואת זה אנחנו רוצים להראות.
אז אנחנו אומרים, כמו שאמרנו, זה רוחב הסרט בין F2 ל-F1, אנחנו אומרים bandwidth. רוחב הסרט שווה לכל התדרים שמקיימים P out חלקי P מקסימום גדול שווה לחצי. ואז אנחנו אומרים ש-bandwidth, ה-bandwidth, רוחב הסרט, הוא F2 מינוס F1. ואז מתקיימים הקשרים הבאים. אני אומר, P out חלקי P out מקסימום שווה חצי. נכון? P out חלקי P out מקסימום שווה חצי. עכשיו נציב ש-P שווה V בריבוע חלקי R, ואז אני מקבל ש-V out חלקי V מקסימום בריבוע שווה חצי, ואז אני מקבל ש-V out חלקי V out מקסימום שווה 1 חלקי שורש 2, כפי שאמרתי לכם קודם. כלומר, רוחב הסרט שלנו, אם אנחנו מדברים על מתח מוצא, הוא ה-V מקסימום חלקי שורש 2. איכן שה-V מקסימום חלקי שורש 2, המתח יורד ל-V מקסימום חלקי שורש 2, אני מסמן את הנקודות האלה, ואז יש לנו F2 מינוס F1. עכשיו נעבור ללוגריתמים. נעבור ללוגריתמים, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על רוחב סרט, אנחנו אוהבים, על הגברים, אנחנו אוהבים לתת את זה, גם הגברים, גם רוחב סרט, אנחנו אוהבים לתת את זה בדציבל. אז אנחנו אומרים, נגדיר פה בל, בל שווה ללוג של פי אאוט חלקי פי אאוט מקסימום. ועוד... נכון, נכון. אז אני אומר, אוקיי, בל. נכון, בלוגריתמים, אנחנו עכשיו, אני מדבר עכשיו על ההספקים, על הדציבל. אני אומר, אני מגדיר פה, אני אומר שבל, בל שווה ללוג של פי אאוט חלקי פי אאוט מקסימום. היות ואנחנו מדברים על חצי, כרגע אנחנו מדברים על, על מה שמעל החצי, אז זה לוג של חצי. פי אאוט חלקי, במקום לדבר על פי אאוט חלקי פי אאוט מקסימום, אנחנו מדברים על לוגים. זה אותה גברת בשינוי הדרת. אבל, אנחנו אומרים, אנחנו לא אוהבים לעבוד בבלים, אנחנו עובדים בדציבל. מה זה דציבל? דציבל, בבל יש 10 דציבל. אז במקום לכתוב פה בל, לוג של זה, אנחנו מדברים פה, אז אנחנו עושים 10 לוג, פי אאוט חלקי פי אאוט מקסימום. ואז אנחנו מקבלים לוג, 10 לוג של וי אאוט חלקי וי אאוט מקסימום בריבוע, ואנחנו מקבלים שזה 20 לוג וי אאוט חלקי וי אאוט מקסימום, אבל וי אאוט חלקי וי אאוט מקסימום מצאנו פה שזה 2 בגובה מינוס 1, אז אני מציף פה, במקום זה 2 בגובה מינוס 1, זה מינוס 10 לוג 2, זה מינוס 3 דציבל. כלומר, במקום לדבר פה על 1 חלקי שורש 2, ירידה בהגבר ובמתח המוצא, אני יכול לבוא ולומר שהנקודות האלה זה בעצם מינוס 3 דציבל. נקודות של מינוס 3 דציבל. לכן אנחנו נראה שרוחב סרט בדרך כלל מכונה נקודות חצי הספק, נקודות ברך, נקודות של מינוס 3 דיבי. אז זה באופן כללי לגבי רוחב סרט של מגברים, ועכשיו אנחנו נתמקד ברוחב סרט של מגבר שרת. מה קורה, איך, אם אנחנו נסתכל, מגבר שרת, עקום הבודה שלו, עקום הבודה שלו, אנחנו נראה שעקום הבודה זה משהו כזה, והעקום האמיתי זה משהו כזה, ואנחנו נראה, תכף נוכיח, שבקוטב, שזה פונקציה תמסורת, ופונקציה תמסורת עם קוטב אחד, אנחנו נראה שרוחב הסרט בעצם הוא בקוטב. בקוטב, אוקיי, זה רוחב הסרט שלו. עכשיו, כאן אין לנו שתי נקודות מינוס 3 דיבי, יש לנו פה נקודה אחת של מינוס 3 דיבי. כי כאן אנחנו אומרים, זה ההגבר המקסימלי, וכאן אנחנו אומרים שזה מתחיל לרדת בקוטב, זה מתחיל לרדת במינוס 20 דיבי. בקוטב זה מתחיל לרדת במינוס 20 דיבי, וזה בעצם, אם תראו, זה בעצם עקום של לואו-פס פילטר. התנהגות של לואו-פס פילטר. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, אז מה פונקציית התמסורת של דבר כזה? אנחנו אומרים שזה קוטב יחיד, כי כאן זה מינוס 20 דיבי. פונקציית התמסורת זה HS שווה K חלקי S פלוס A. בואו נוכיח שבאמת רוחב הסרט נמצא בקוטב. אז אם אנחנו מסתכלים על פונקציית תמסורת, זה במישור S. אני מזכיר לכם, S הוא בעצם אקוויוולנטי ל-J אומגה, זה במישור S. אז אנחנו אומרים, אוקיי, בואו נראה מה הגבר, זה הגבר DC. זה הגבר DC. אז יש לנו מה הגבר ב-DC, כשאני מציב S שווה 0, J אומגה שווה 0,
H0 זה שווה K חלקי A. S זה המשתנה הרץ, זה J אומגה, זה הציר הזה. אז H0 שווה K חלקי A. בואו נראה מה יגבר בקוטב. S שווה JA. S שווה, אז HA שווה ל-K חלקי JA ועוד A. בקיצור, שם אנחנו מקבלים שזה K חלקי A שורש 2. אבל K חלקי A, K חלקי A זה יגבר ב-DC. זה יגבר הזה. חלקי שורש 2. לכן בדיוק הקוטב זה הנקודה של המינוס 3 dB. אז פה יש לנו מינוס 3 dB. שפה זה יורד ב-1 חלקי שורש 2. ואז מה רוחב הסרט? רוחב הסרט זה זה פחות 0. זה רוחב הסרט. לכן תמיד שאנחנו מדברים על, אנחנו מדברים על מגברי שרת, תכף אנחנו נראה, אנחנו נדבר היכן הקוטב. נרצה תמיד נמצא את הקוטב, וזה בעצם רוחב הסרט. תכף נראה, תכף בעוד שקף הבא, אנחנו נראה נראה דוגמה של מגבר שרת בחוג סגור, שאנחנו יודעים לחשב את ההגבר, ואנחנו נשאל את עצמנו מה רוחב הסרט. אז אני אציג את הבעיה. אולי לפני זה. מסתבר שבכל מגבר שרת, לא חשוב באיזה קונפיגורציה אנחנו מחברים אותו, בחוג סגור, בחוג פתוח, עם הגבר של 20, עם הגבר של 50, עם הגבר של 100, מתקיים הכלל הבא. גי, ההגבר, כפול רוחב הסרט, שווה קונסטנט. עכשיו, הקונסטנט הזה ניתן על ידי היצרן. היצרן נותן את הקונסטנט הזה. והקונסטנט הזה הוא נקרא גם Unity Gain Bandwidth. מאיפה המילה Unity? למה המילה Unity Gain Bandwidth? Unity זה אחד, יחידה. אז מאיפה זה נובע? אם אנחנו נציב בגיין אחד, אם ניקח מגבר יחידה, ראינו אותו לפני מספר שקפים, מגבר יחידה, נשים אותו אחד, ההגבר שלו אחד, אז הרוחב סרט שלו הוא הקונסטנט. לכן זה נקרא Unity Gain Bandwidth. וכאמור, הקונסטנט הזה, זה נתון שהיצרן מספק. עכשיו בואו נראה דוגמה, בואו נראה דוגמה שימושית. נניח שאני לוקח מגבר שרת כזה, שזה R1, זה R2, זה V-in, פה אני מחבר לאדמה, זה הפלוס, ונניח שאני קובע שזה 50K וזה 1K. אני רוצה לדעת מה רוחב הסרט של הדבר הזה. אז קודם כל אני יודע מין דבר כזה. אני יודע דבר כזה, שיש לי כאן, העקום שלי, העקום בודה שלי, זה ADC, זה ADC, וכאן זה הקוטב, נקרא לזה FH, והעקום האמיתי בעצם הוא כזה. וזו נקודת המינוס 3 dB. אז עכשיו אני רוצה לדעת מה רוחב הסרט שלו. אז אני אומר, אוקיי, ADC, אני יכול לבוא ולומר ADC, שווה מינוס, עכשיו נתייחס בערך מוחלט, R2 חלקי R1. זה שווה 50, חלקי 1 שווה 50. כלומר, ה-ADC הזה שווה 50, ההגבר הזה שווה 50. מה רוחב הסרט שלו? נניח שהמגבר הזה הוא 741, אם נסתכל בדפי הנתונים, הקונסטנט שווה 10 בשישית. אז מה הבנדוויץ? אנחנו אומרים ש-A, ADC, כפול בנדוויץ, שווה קונסטנט. ADC חישבנו, זה 50, כפול בנדוויץ, שווה 10 בשישית. מכאן שהבנדוויץ שווה ל-20K. זאת אומרת, הקוטב פה שווה 20K. הקוטב זה רוחב הסרט. על זה אתם תצטרכו גם בתרגילי הבית, בגלל זה עשיתי את הדוגמה, את הדבר הזה תצטרכו גם בתרגילי הבית. דוגמה כזאת, עשיתי את זה פה כדי שיראו איך לעשות את זה, כי משום מה תמיד אנשים מתבלבלים.
אז לזכור את זה. אז בואו נראה עכשיו מה יש לנו פה. יש לנו פונקציית התמסורת שווה k חלקי s פלוס a. נחלק מונה ומחנה ב-a, נקבל k חלקי a, s חלקי a פלוס 1, אבל k חלקי a כבר הוכחנו זה a dc, ו-s זה j שני פאי f, a זה שני פאי f, שני פאי מצטמצם עם שני פאי, ונשאר לי שההגבר הוא a dc חלקי j f ועוד f 0. אנחנו רואים, זה הקוטף שמצאתי, זה אתה, הנה, מצאתי שהקוטף 20K, ADC גם מצאתי, ADC מצאתי שזה 50, ועכשיו אם יש לי את הפונקציה תמסורת הזאת, שיש לי את הקוטף ויש לי את ADC, ואני אומר לכם לחשב את ההגבר עבור F שווה 200 קילו הרץ, אז כל מה שצריך לעשות, לקחת את הנוסחה הזאת, וזה אחד התרגילים שמופיעים אצלכם, לקחת את הנוסחה הזאת ולהציף פה 200 קילו הרץ, 50, ADC, מה שמצאנו פה נניח 50, ואתם מוצאים, יכולים למצוא את ההגבר בכל תדר. אתם יכולים למצוא את ההגבר פה בכל תדר. אוקיי, פרמטר נוסף, אני עובר לפרמטר נוסף. פרמטר נוסף הוא קצב עקיבה, slew rate. slew rate, קצב עקיבה, זה אומר דבר כזה. אני לוקח את המגבר שרת, ואני רוצה לראות כמה המגבר שרת הוא זריז. כלומר, אני מכניס לו בכניסה פונקציית מדרגה, אתם רואים, זה VE. אני מכניס לו פונקציית מדרגה חזקה, יחסית מתח גדול, שמעביר אותו מרוויה שלילית לרוויה חיובית. מעביר אותו על פני כל התחום הדינמי שלו. ואני רוצה לראות איך הוא מגיב. אני הייתי רוצה כמובן שהמגבר שרת, המוצא שלו יעלה מיד. ואני רואה שבירידה הוא גם מגיב אחרת. יש שיפוע פה. אוקיי? זאת אומרת, ככל שהשיפוע יותר טוב, השיפוע הזה, קצב העלייה הזה, הוא נקרא slew rate, זה קצב עקיבה. עד כמה המוצא מסוגל לעקוב אחרי הכניסה. לכן זה נקרא קצב עקיבה. ואנחנו רואים דבר כאן יחסית לכאורה מוזר, שבעלייה הקצב הוא שונה, ובירידה הקצב הוא שונה. ואנחנו אומרים, אנחנו מהנדסים, אז אנחנו אומרים, אנחנו בוחרים את ה-worst case. זאת אומרת, אם זה יותר מהיר מזה, כשאנחנו נמדוד, אתם תמדדו את ה-slew rate במעבדה, אתם צריכים למדוד גם בעלייה וגם בירידה, ובשבילנו ה-slew rate שנמדד, הוא הגרוע ביותר, אנחנו לוקחים את הגרוע ביותר, כי אנחנו תמיד מתחשבים ב-worst case. ואנחנו נראה איזה השלכות יש לקצב העלייה על ההגברים, על הגבר אות נקי. שימו לב, אז אני חוזר, זה פונקציית מדרגה, שימו לב שיש פה השהיה מסיימת. זה נקרא זמן זיהום, contamination time, עד שהמגבר שרת מתחיל להגיב, ולאחר מכן הוא עולה. ממה נגרמת לדעתכם? העלייה הזו והירידה הזו, למה זה לא עולה מיד? משום שהמגבר שרת במוצא שלו צריך לעבור ממצב של מינוס VCC לפלוס VCC, ובמוצא שלו, מה לעשות? יש קיבולים פרזיטיים. ולכן הוא צריך תחילה לטעון את הקיבולים. הוא צריך לטעון את הקיבולים, ולכן הוא לא יכול לעלות מיד. אז אותו יסרן שדואג שהקיבולים הפרזיטיים יהיו מינימליים, יקבל עלייה מאוד תלולה, לעומת אחד אחר שמקבל עלייה מתונה. אז ככל שהעלייה הזאת יותר טובה, המגבר יותר משובח. אומרים שיש לו קצב עקיבה יותר גדול, ואנחנו מודדים את קצב העקיבה בוולטים חלקי אחד מיקרו, כפי שנראה פה. slew rate, זה פרמטר שהיצרן נותן, slew rate שווה דלתא V חלקי דלתא T. איך אנחנו מודדים? אנחנו נראה במעבדה, אנחנו ניקח פונקציית מדרגה יחסית גדולה, גל ריבועי, ואנחנו נקבל במוצא מין דבר כזה, ואנחנו פשוט נמדוד את הדלטה V, שזה מ-90% עד 10%, את הדלטה T נמדוד פה, ונעשה את המנה. יש גם פונקציה בסקופ שנקראת rise time, שישר נותנת לנו את הדבר הזה. rise time, fall time, גם fall time,
אנחנו לוקחים את הפול טיים, מודדים את המנה הזו, מודדים את המנה הזו, את הפול טיים, את הרייס טיים, כן? שנייה, אני רק אומר את הנושא הזה. רק את הנושא הזה. עושים רייס טיים, פול טיים, ואנחנו לוקחים את הוורסט קייס, והיחידות הן דלטה V לדלטה T, הולכים ובודקים, משווים עם מה שהיצרן נותן. ואנחנו נראה שזה פחות או יותר זה גודל קבוע. אז עכשיו, אז אם הבנו מה זה slew rate, בואו נראה איפה זה פוגע בנו. מה זה טוב בשביל ההגדרה, אז מה, איפה זה פוגע בנו. אז בואו נראה, ניקח דוגמה כזאת. ניקח פה מתח V-in כזה, שגורם ביציאה, זה המתח ביציאה, שהפיק טו פיק, אתם רואים, הפיק טו פיק שלו זה 3 וולט. ואנחנו אומרים שמהדיפ עד הפיק זה 1 מיקרו. ונבדוק מה הסלו רייט, כאילו מה הקצב העלייה שנדרש פה, הוא 3 וולט חלקי 1 מיקרו, זה 3 וולט ל-1 מיקרו. עכשיו נניח שהיצרן נתן לנו שהסלו רייט של המגבר הזה הוא 5 וולט ל-1 מיקרו. זאת אומרת, מה שהיצרן אומר לנו, היצרן אומר לנו, בשבילי זה לא בעיה. כשאתה שם פה 3 וולט, אין לי בעיה לתת לך את האות במהימנות טובה. כי אני מסוגל לתת לך אפילו קצב יותר גדול. מה קורה במקרה הזה? ניקח את אותו תזמון. נניח שאני לוקח את אותו מגבר, הנה, 1 מיקרו, אתם רואים אותו תדר, אבל אני רוצה שבמוצא האות זה מתח הכניסה האדום, והאות ביציאה זה הכחול, אני רוצה שזה מה שיהיה. אבל אני רוצה שזה יהיה 10 וולט. אז 10 וולט חלקי 1 מיקרו זה 10 וולט ל-1 מיקרו. אבל היצרן אומר לי, אתה לא יכול לעלות על 5 וולט ל-1 מיקרו. אז מה קורה כאן? מה המגבר? המגבר אומר, תראו, אתה רוצה לעלות אותי בקצב של 10 וולט למיקרו. אני לא יכול, אני יכול ב-5 וולט למיקרו. אז הוא מנסה לעקוב אחרי זה, הנה התוצאה האמיתית של המגבר היא זה, הוא מנסה לעקוב אחרי זה, אבל לא מצליח. אז הוא מגיע לאמצע הדרך, כשזה הגיע ל-10 וולט, הערך התיאורטי. כשהערך התיאורטי הוא 10 וולט, הערך המעשי הוא רק 5 וולט, כי זה מה שהוא יכול, הוא יכול 5 וולט למיקרו. ואז אנחנו מקבלים עיוות. כלומר, slew rate גורם לעיוות. אם אני לא דואג כמהנדס שה-slew rate, שהמעגל שלי יעבוד בתחומים שה-slew rate מרשה לי, אני מקבל עיוות. ואנחנו רואים את זה פה. עכשיו, אל תתפתו לחשוב שזה קו ישר. זה לא קו ישר, זה פונקציה שאני לא יודע להגדיר אותה, אבל ברור לי שזה מתנהג כך, אתם תראו את זה גם בסקופ. אז זה הסלו רייט, כלומר, המגבר רוצה להדביק את הקצב שאומרים לו, אבל הוא לא יכול. רוצה, אבל לא יכול. אוקיי, אז בואו נעצור פה.